שלום וברוכים הבאים לפרו וידאו co.il, אני רונן ברני והיום אנחנו נלמד איך לייצר את הסרטון הבא. אז בואו נגדיל מסך מלא ונצפה בו בשנייה אחת. בקרוב משהו גדול יתרחש, נפתח השער וכאן יש לנו סרטון. אוקיי, אז מה יש לנו כאן בעצם? יש לנו כאן את הקובץ הזה שנקרא Room, תכף אני אסביר לכם איך להשיג אותו. זהו חדר שבניתי בתוכנת Adobe After Effects עם תנועה, והוא נפתח, וכל השחור הזה הוא בעצם אלפא שקוף, שמתחתיו, שכבה מתחת, אנחנו יכולים להניח את הקובץ שלנו שהוא הסרטון. מעליו, כמו ששמתם לב, שמנו שתי שכבות של טקסט. אתם יכולים להניח איזה טקסט שבא לכם. ולגבי התנועה אנחנו תכף נראה איך עושים את כל העניין הזה. אז כדי שנוכל להשתמש בסרטון הזה בעצם, החדר הזה עם התנועה ועם ערוץ האלפא שלו, אנחנו צריכים להוריד אותו מהאתר שלנו, פרו וידאו co.il, בעמוד ההורדות. זה הקובץ שלנו, לחץ כאן להורדה, תורידו אותו, תחלצו אותו מתוך קובץ הרר שהוא נמצא בו, תייבאו אותו אל האביד או אל הפרמייר, לאיזו תוכנה שאתם רוצים להשתמש בה, ובואו נבנה את זה בעצם ביחד. בואו ניצור פה בין חדש, נקרא לו טוטוריאל, שזה מדריך, טוטוריאל. נעתיק אליו את הסרטון, אני לא אייבא אותו שוב פעם, את קובץ השמש שלנו, וזהו בעצם. בואו נייצר New Sequence, מקש ימני על העכבר, New Sequence, ולפני שאנחנו מתחילים בעצם, אנחנו נייצר לנו 4 שכבות של וידאו, 1, 2, New Video ו-New Video. ב-V2 אנחנו הולכים לשים את הסרטון עצמו. זהו הסרטון שלנו. אוקיי. בואו נעמוד רגע לפני שנפתח השער ורואים בעצם את השחור כאן, שזה בעצם הערוץ השקוף שלנו. בואו נלך טיפה אחורה, נסמן In, נסמן Out, ונבחר אך ורק בווידאו אחד. בואו נבטל את שאר הערוצים, כדי שאליו אנחנו נוכל לשים את קובץ השמש שלנו, את סרטון השמש שלנו. זאת אומרת שנפתח השער, מתחת אנחנו רואים את השמש, ובעצם כאן אתם תוכלו לשים כל סרטון שבא לכם, או כתובית שבא לכם, אתם תחליטו. הלאה. עכשיו כדי לייצר בעצם את הכתוביות שראינו מקודם, אנחנו ניגש לערוץ 3, וידאו 3, נגיד מהפריים הראשון, נלחץ פליי עד לנקודה הזאת, out. בואו ניגש ל-New Title, Clip, New Title, נרשום כאן את הטקסט שהיה מקודם, אז היה לנו בקרוב. הפונט שהיה לנו הוא פונט זעם. נבחר בפונט שיהיה יחסית גדול. בואו נלך על 120 אפילו. אני פשוט מקיש כאן ולוחץ עם המקלדת את הספרה 120. אוקיי? נשמור אותו בתוך הבין טוטוריאל שלנו. נקרא לזה בקרוב. אני תמיד ממליץ לכם לכתוב את השם באנגלית, אנגלית עברית נקרא לה, כדי שלא יהיו לכם בעיות בהמשך ובאגים של התוכנה. אוקיי, אז בעצם יש לנו, מסומן לנו in ו-out כאן. בואו נתקדם טיפה כאן, נסמן in, ונעשה כפתור overwrite, ועכשיו יש לנו כאן את הכתובית. יפה. עכשיו אנחנו רוצים בעצם לייצר איזושהי תנועה. כדי לייצר איזושהי תנועה שתתאים למצלמה, מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות זה להיכנס לאפקט מוד ולבחור ב-3D, פונקציה 3D שנמצאת כאן.
ללכת לפוזישן, שנמצא לנו כאן. בואו נסמן קיפרם אחד בהתחלה, קיפרם אחד בסוף. אנחנו יודעים שנקודת ההתחלה היא פה, אולי נקטין אפילו, נעשה את זה ככה. ונקודת הסיום, בואו נדחף את ה-Z point עד לכאן, עד הלבן המלא. לכן, בואו נראה מה התוצאה הראשונה שיש לנו. יש לנו בעצם תנועת מצלמה כזאת. בקרוב, זה קצת מקרטע כי זה לא מרונדר, אבל עד לכאן. תכף נטפל בשאר הדברים. אוקיי. הטקסט הבא שאנחנו רוצים בעצם שיהיה מאחורי הבקרוב, זה שכבה אחת מעליו. בואו נסמן לנו in, הוא יעמוד כאן, הטקסט שלנו יהיה בוא נגיד עד לכאן, קצת לפני שנפתח לנו השער. בואו ניגש שוב פעם לקליפ, New Title, וכאן אנחנו נבחר נכתוב משהו גדול עומד להתרחש. אוקיי. גם כאן נבחר את הפונט זם, שהוא פונט מאוד מאוד מרשים ועושה את העבודה. גם אותו אנחנו נגדיל בוא נגיד 80. אולי אפילו 70. בואו נלך על 65. אוקיי, בואו נשמור אותו. Save לתוך בין טוטוריאל שלנו. משהו גדול. שמור. אוקיי, עכשיו שהוא עומד בחלון הזה, בואו נתקדם טיפה, נסמן in ו-overwrite. עכשיו יש לנו קצת בלגן, אבל אנחנו מיד מסדרים את זה. התנועה שלנו היא צריכה להיות אותה תנועה כמו הבקרוב, זאת אומרת זום אין. ניכנס, כל עוד אנחנו עומדים על וידאו מספר 4, ניכנס אליו. נעבור ל-3D מוד. נסמן לנו שני קיפרמים, התחלה וסוף. בקיפרם הראשון אנחנו רוצים שהכתובית תהיה עוד רחוקה, ובקיפרם השני אנחנו רוצים להעמיד אותו ממש כאן. בואו נראה בשלב הראשון איך זה נראה. בקרוב, כמובן שזה מקרטע בגלל הרינדור. בואו נעשה ככה. בואו נראה, משהו גדול עומד להתרחש. יפה. אני רוצה, בנוסף לכך, שלא יראו את הטקסט האחורי של המשהו גדול עומד להתרחש, אלא שהוא ייחשף לנו לאט בהדרגה. לכן אנחנו ניתן לו Transition, Starting at Cut, זאת אומרת הוא מתחיל מכלום ולאט לאט נבנה, וכשבקרוב פה אנחנו כבר יכולים לראות את זה כאן ברקע קצת יותר טוב. אז יש לנו בקרוב משהו גדול עומד להתרחש. וזה בהחלט נותן את העבודה. ואז כשנפתח אנחנו יכולים לראות כאן טקסט, אתם יכולים לשים כאן תמונה שלכם, או להוסיף כתובית כאן מאחורה כשכבה אחת מתחת לרום, כדי שזה ייחשף לנו רק פה בחלון של האלפא. אני בחרתי בקובץ הזה, רק כדי שנוכל להמחיש לכם את זה. אז בואו נצפה בזה סופית, ומיד נחזור כשנסיים לרנדר. אוקיי, חזרנו, רינדרנו, בואו נגדיל מסך מלא, ונראה שוב פעם את מה שעשינו. בקרוב, משהו גדול עומד להתרחש. ויש לנו כאן את התוצאה הסופית שהיא בהחלט ראויה. אתם יכולים להשתמש בזה לפתיחים שלכם, לעשות משהו דרמטי, להוסיף מוזיקה כמובן ברקע. ואם נניח שאתם מרגישים שהתנועה היא טיפה יותר איטית, ואתם רוצים שכל העסק הזה ילך קצת יותר מהר, אז מה שבעצם אפשר לעשות,
כי כשמגיע לנו קובץ אלפא אנחנו לא יכולים לעשות אותו מהר יותר. אתם יכולים לראות שהסימן הזה של הקי, של המפתח, הוא אומר שיש לנו פה ערוץ אלפא, אז אי אפשר לעשות אותו בהילוך מהיר. מה שכן אפשר לעשות זה לבנות את כל התהליך כמו שראיתם, לסמן in ו-out, לעבור לספיישל, וידאו מיקס דאון, הוא ייצר לכם קובץ שמחבר את כל 4 השכבות האלה כקליפ אחד, ואותו תוכלו לעשות פשוט בפאסט מושן, פשוט להריץ אותו קצת יותר מהר, בקצב שאתם רוצים, אם אתם מרגישים שהסרטון הזה הוא טיפה לארוך לטעמכם. אז אתם תחליטו. עד כאן למדריך הזה, אני הייתי רונן ברני, אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולראות מדריכים, עבודות, להיכנס לבלוג, בקרוב יהיה פורום, וכמובן אם אתם רוצים לתמוך באתר, אתם יכולים לרכוש את המוצר VideoFX, ובקרוב יעלה מוצר מאוד מאוד מגניב שמתאים במיוחד לעורכי וידאו, שהפרטים יגיעו בהמשך. אז עד כאן בינתיים, אני הייתי רונן ברני, כל טוב, ביי ביי.